שבוע לא רע עבר על אלירז שדה. ביום שלישי האחרון חתם זוכה האח הגדול קמפיין שהוכתר כמוצלח מאוד עבור חברת דפי זהב. מעבר לצווחות, למעריצות ולחוזה 6 הספרות שעל פי הפרסומים אלירז קיבל, למהלך הזה יש משמעות נוספת, עמוקה יותר. הוא ממפה באופן כמעט סופי את השתלטות כוכבי הריאליטי על שוק הפרסומות בישראל. מצד לרגע כמה שנים אחורה לעידן אפל ופרימיטיבי שבו הפייסבוק והריאליטי היו עדיין רק בגדר סיוט רחוק של הורים ומבקרי טלוויזיה. בזמנו מי שרצה לפרסם מוצר שכר את שירותיה של דוגמנית נודעת, הציב את דמותה על שלטים ובפרסומות וקיווה לטוב. אבל אז הגיעה הטלוויזיה המסחרית לישראל והתמונה השתנתה. זן חדש של כוכבים נוצר, הפעם אלו היו שחקנים ומגישים שהפכו להיות הפנים הדומיננטיות בפרסומות. מה שקרה ב-15 השנים האחרונות זה שהתקשורת השתנתה לבלי הכר. היא הפכה להיות קצרה, עצבנית מאוד, מהירה מאוד. יש איזשהו קצב שבסופו של דבר הוביל גם לפריחה של מה שנקרא כוכבי הריאליטי. הדמות שמיוצגת בדרך כלל בתוכנית היא סוג של בן אדם שמזדהים אליו, וכל חברה רוצה בעצם לבחור, חברה שזה, רוצה לבחור איזושהי דמות שהקהל בעצם יזדהה איתה גם כן, וזה יגרום לפרסום. גם רשת הבגדים פוקס בחגיגת הריאליטי. בחודש החולף סרטון פשוט מאוד שבמרכזו בר רפאלי ופיינליסט הישרדות נועם טור הכניס את הרשת להיסטריה קלה. עשרות חיקויים נוצרו בהשראת הקטע, וחברת הביגוד זכתה לפרסום חינם ועמוק הרבה יותר ממה ששודר באופן מקורי בטלוויזיה. תראה לי מותג אחד שלא היה שמח במהלך של שבועיים להגיע למצב שיש מסתובבים ברשת אלפי אייטמים על כל דבר שבעצם קשור אליו. אלירז, יש לנו אורח בשבילך. טור ושדה הם השמות הגדולים ברשימה של כוכבי ריאליטי שמציפים את המסך כמובילי קמפיינים. משה דן ומרינה מהישרדות הצטלמו עבור מפעל הפיס. ארי קלפר השתתף במסע פרסום של קופת חולים, אלין מפרסמת גומיות לילדים, והרשימה עוד ארוכה. כמה טוקבקים את כותבת עליו ביום? כמה? אין לתאר כמה. כמה? תני לי הערכה. ביום אולי 40-50. וכותבת מה? כמה שאני אוהבת אותו וכמה שאני מעריצה שלו שהוא גדול, הוא חתיך והוא הבן אדם הכי יפה בעולם. ועכשיו שהוא הולך עם מוצר, שהוא מפרסם מוצר, מה זה גורם לך להרגיש כלפי המוצר? לאהוב אותו. ואני עכשיו אלמד להעריך את דפי זהב. על העובדה שהכוכבים האלה מייצגים את הציבור שבוחר אותם כבר נכתבו עשרות תיאוריות ומאמרים. אבל לעניין הזה נוסף נספח חדש. המעריצים מציפים בדרך קבע את האינטרנט, הפייסבוק והטוויטר בתמונות של אלירז, אלא שהפעם נלווה לעניין גם מוצר מסחרי, מה שמעצים כמעט כל קמפיין. הוא מתאים לפרסם את הדבר הזה? הוא מתאים לפרסם הכל, כאילו. אם הוא יפרסם עכשיו שוקו, את תשתי אותו? ואם הוא יפרסם עכשיו גלידה, את תאכלי אותה? כן. כל מה שיגיד לך לעשות? כן. אוקיי, תודה רבה. הוא אלוף! זה כאילו אדם שהוא ערוץ תוכן, שאיכשהו לא הולך ימינה ושמאלה, אנשים מגיעים להצטלם, ודבר אחרי דקה אתה רואה אותם ככה, אתה יודע, זה שואל אותם מה... לא, אני מעלה את זה עכשיו לפייסבוק, שכולם ידעו. זאת אומרת, זה אחריו יש עוד יצרני תוכן. זה אלפי האייטמים שנוצרו בעקבות זה. מדובר במספר שהוא דמיוני. ימשיך הדבר הזה? זה האהבה של הקהל, זה המנוע שלי היום, זה באמת האנשים האלה, זה האנשים דרך הפייסבוק, יש כל מיני קומונות שאני דואג גם לשמור איתם על קשר כל הזמן. אז אתה מתחזק את זה גם? מה זה מתחזק? אני לא קורא לזה מתחזק, הם אוהבים אותי, נותנים לי אהבה, אני יכול לא לתת להם אהבה. אתה מתקשר איתם? זה זוגיות. זה זוגיות, אין ספק. משרדי הפרסום השתכללו והבינו שהעדת הקהל שנשלפת מעולם הריאליטי היא כלי פרסומי ששווה כסף. אבל גם הכוכבים היום לא פחות מתוחכמים. איך מתנהלים כשיש כל כך הרבה אפשרויות בשלב הזה? קודם כל אני לא לבד, יש לי סוכן שאני מתייעץ איתו. ומעבר לזה, אולי אתה פעם ראשונה בצד של הפרזנטור.
טעים עם פסטרמה? מה היה? לילד שלך כדאי שתתני פסטרמה מנתח שלם. מה ההבדל? יש פסטרמה ויש פסטרמה מנתח שלם של זוגלובק, עשויה מנתח שלם ואיכותי של חזה הודו, שנשמר שלם בתהליך ההכנה. בשבילו זו הפסטרמה שטעימה לו, ואני שקטה שזה מנתח שלם של חזה הודו. המלצה שלי, פסטרמה מנתח שלם של זוגלובק. חפשו את סמל הנתח השלם על האריזות. כל החיים רואה קמפיינים של אדם זה או אחר, ואתה מבין איפה זה מקום, כן, טוב שיעשה לך גם הרגשה טובה מה שאתה עושה, מעבר לסכום שאתה מקבל מהקמפיין. תראה, אני חשבתי שסיימתי שיש יותר כסף בתחום, באמת אפשר להרוויח הרבה. אבל אחרי זה גיליתי שבאמת אין הרבה חברות שיכולות לשלם שהם סכומים גדולים, שזה יהיה באמת שווה את המחיר שאתה משלם, אתה משלם מחיר. איך באמת יוצרים מזה קריירה שנושמת, קריירה שיש לה ערך? זה כמו כל קריירה. זה אם יש לך את זה בבסיס או אין לך את זה, אם אתה מוכן לשלם את המחיר בשביל זה, אתה מוכן לעשות קצת יותר מכולם בשביל זה. יוסי בובליל היה מוכן לשלם את המחיר עבור ההצלחה. אתה חייב להיות, איך אומרים, אם לא תהיה קרוב לעופר, לא תדע איך הלחם יצא. פוק על הברזל כשהוא חם. אין דבר כזה, הוא חייב להתעכב ולפי הרצון שלך. הוא עבר מאשקלון לאזור המרכז, והכין את עצמו לקריירה חדשה בתחום המדיה ולקמפיין הגדול, אבל אלה לא הגיעו. האמת שבהתחלה היו הרבה הצעות. הצעות למה? הצעות לכל מיני פרסומות וזה, המחירים שהם רצו לשלם לא התאימו. פעם אחת הגיעו אלינו מהאינטרנט. הסכימו לתת לי 80,000 שקל, היה לי סופר דיל. גם פספסתי, גם רצו לתת 100,000 שקל, וגם זה לא יצא לפועל. ראית מזה כסף משהו? לא, כסף לא ראיתי. הנה, כמו שעכשיו מה שאתה עושה איתי. אולי יש אנשים חושבים שאני מרוויח כסף ממה שאתה עושה איתי. נכון שאתה לא משלם לי, נכון? תגיד כן, שישמעו כן. לא משלם. יפה, ככה. הפרסום לא הפך להכנסה והעמולה, אפילו פגעה בעסקי הבניין של בובליל, והיום הוא במצב כלכלי לא קל. אני מפריע לי שאנשים חושבים שאני נהייתי איזה עשיר מכל זה, ואני ההפך, מה שהיה לי נגמר. למה, כמה אתה יכול לשאוב מבאר? שאב, בסוף שאב רק חולות. גמר. אז אני מפחד, אני מתקרב לחול. אני מפחד שתחיל לצאת חול, נחנק. איך אתה מסביר את זה שהאיש לא קיבל ולו קמפיין אחד? כשאנחנו בוחרים פרזנטור, הוא צריך להיות מישהו שאנחנו רוצים להיות כמוהו. לא רק שיהיה מישהו שישעשע אותנו, או שאנחנו היינו רוצים שהוא יהיה בחבר'ה לעשות קצת צחוקים. אם אינך מעריך את הפרזנטור כאיזושהי דמות, אתה לא תיקח אותו. יש אנשים שלא מאמינים שאני מסוגל לשבת איתם. אפילו מנשקים לי את היד, וואלה, כל הכבוד, איזה בן אדם אתה. איך אתה מסוגל לשבת איתנו ברמה שאתה הגעת אליה? הם לא יודעים שאני נהייתי יותר דרוויש מהם. וואלה. יוסי תולה את הסיבות לכישלון בלא מעט גורמים, מגילו ועד לתזמון הזכייה שנשק לעופרת יצוקה. אבל אולי ההבדל העיקרי בינו ובין נועם ואלירז הוא שהם, ממש כמו משרדי הפרסום, הבינו עוד במהלך המשחק שבוגר ריאליטי הוא מוצר לכל דבר שדורש מהלכים ותכנון עסקי מדויק.